מה קורה חברים? בסרטון הבא אני הולך להראות לכם איך אתם יכולים לקשר איזשהו קובץ להורדה שאתם רוצים שהלקוחות שלכם יורידו בהורדה בלחיצה על קליק על איזשהו כפתור באתר שלכם. אז יאללה, בואו נתחיל. אז כשאתם פה בלוח הבקרה אתם רוצים לנווט לעמוד שבו אתם רוצים להוסיף את הכפתור באמצעות אלמנטור. אני עורך באמצעות אלמנטור את האתר, ומשם אתם רוצים לערוך את העמוד באמצעות אלמנטור. במקרה שלי יש לי כבר עמוד שהוא פתוח על עריכה, קראתי לעמוד הורדת קובץ בקליק, ופה יש איזשהו טמפלט או איזושהי תבנית מוכנה של איזשהו דף של אלמנטור. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה לגלול טיפה למטה, עד שאני בעצם מגיע לכפתור שאני רוצה לערוך ולשים בו את הקישור הזה להורדה של הקובץ הזה. במקרה הזה אני אלך לכפתור, אני אלחץ עליו, וכאשר פה אני בעריכה, בסרגל הימני, יהיה לי פה את המילה קישור. תחת הקישור או השדה של הקישור, אתם רוצים להשאיר פה את ההשטג הזה, וללחוץ על האפשרויות קישור, ממש ליד התגיות הדינמיות. כשאתם לוחצים על זה, אתם יכולים לראות שיפתחו לכם אפשרויות נוספות. עכשיו, באפשרויות האלה אתם יכולים למאפיינים מותאמים, ופה אתם רוצים לרשום באנגלית download, ואחרי הדאונלוד אתם רוצים להקיש או להוסיף את המקף האנכי הזה או את הפס האנכי הזה, שאנחנו יכולים למצוא אותו ממש מעל כפתור האנטר על גבי המקלדת שלנו, או מתחת לכפתור המחיקה על גבי המקלדת שלנו, בשילוב של לחיצה על שיפט, שזה ממש מתחת לאנטר שלנו על גבי המקלדת. אני לוחץ שיפט ולאחר מכן לוחץ על הכפתור הזה, וזה מוסיף לי את הפס או את הקו האנכי הזה. לאחר מכן אנחנו נרצה לצרף את שם הקובץ. עכשיו אני אראה לכם איך אתם מוסיפים את שם הקובץ. במקרה הזה אני אלך בחזרה ללוח הבקרה, ולאחר מכן אני אלך לקבצי המדיה שלי. אם יש לכם איזשהם קבצי מדיה באתר, או אם אין לכם את הקובץ הזה באתר, אז תעלו אותו קודם, ולאחר מכן, אחרי שהוא עלה לאתר שלכם, אתם רוצים להיכנס אליו. במקרה הזה יש לי תמונה מוכנה של CSS Flexbox על ידי CSS Tricks. אתם יכולים להיכנס לאתר שלהם ולהוריד את זה משם, אם בא לכם, זה בחינם. אתם לוחצים על התמונה, זה יטען לכם את התמונה, וממש פה כתובת הקובץ אתם רוצים להעתיק את המילים האחרונות ממש אחרי הסלש האחרון. זאת אומרת, במקרה הזה יש לנו פה CSS Flexbox poster.png. אתם רוצים לסמן את זה ולהעתיק את זה. נעשה פה קופי ונחזור בחזרה לעמוד העריכה שלנו באמצעות אלמנטור. ומפה אנחנו פשוט נדביק את זה as is אחרי הקו האנכי הזה. נעשה פה פייסט וזהו. בואו נעדכן, ולאחר מכן איך שאנחנו נפתח את העמוד הזה בתצוגה חדשה בשביל לבדוק איך זה עובד. יש לכם פה את זה הצג שינויים ממש ליד הכפתור של העדכן וליד הכפתור או האייקונים של המצב הרספונסיבי. אתם לוחצים, זה פותח לכם את זה בדף חדש, אתם יכולים לראות את השינויים. אנחנו נגלול טיפונת למטה, ואחרי שאתם תקליקו על הכפתור, מה שזה יעשה זה בעצם יפתח לכם את החלונות על גבי המחשב, ומשם אתם יכולים לבחור איפה או לאיפה אתם רוצים להוריד את הקובץ, או שבמקרה הזה המשתמשים שלכם באתר יורידו את הקובץ למקום מסוים. שוב, זה לבחירה שלהם, הם יכולים לבחור את זה לאן שהם רוצים. במקרה הזה זה נפתח לי, יש לי כבר הורדתי את זה מראש, יש לי פה CSS Flexbox, פוסטר 1 ו-PNG image. פשוט לוחצים על save וזה מוריד את הקובץ, את ה-PNG, את הטבלה, את ה-PDF, מה שזה לא יהיה, זה יוריד את זה למשתמש שלכם מהאתר שלכם. וזהו בעיקרון. אם אהבתם את הסרטון אני מאוד אשמח אם תשאירו לנו לייק ותעקבו אחרינו בערוץ היוטיוב שלנו וברשתות החברתיות שלנו. ולבסוף חשוב לי לציין שאנחנו הכנו כמה וכמה קורסים לבעלי אתרים, לבעלי עסקים, איך אתם תוכלו לבנות אתר בעצמכם באמצעות אלמנטור. יש שם את כל מה שאתם צריכים לדעת בשביל לבנות אתר מותאם אישית לפי איך שאתם רוצים. יש פה גם קורס של אלמנטור, גם קורס של WooCommerce וגם קורס של וורדפרס שהולכים לעלות בזמן הקרוב. ואם אתם רואים את זה בעתיד, אז הם כנראה כבר באתר. וכמו תמיד, אנחנו נתראה בסרטון הבא.